היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי, קלטתם את הפתיח החדש שעשיתי, ויש גם סגיר חדש ומשפט פתיחה חדש אם שמתם לב, אז תגידו לי אם אהבתם או לא. בכל מקרה, אני בדרך כלל לא עושה לכם voice over, אני פשוט שמה מוזיקה בזמן שאני מתארגנת, אבל הפעם, כמו שראיתם, החלקתי את השיער, עכשיו אני מתאפרת, ניסיתי לעשות טיפור מיוחד ליום העצמאות כזה, אתם יודעים, כחול, ולא יודעת, לעשות איזה משהו חגיגי, אבל בוא נגיד שלא יצא לי טוב בכלל, זה יצא מזעזע, ואחרי שמרחתי את האודם אני כזה, גרל, מה זה? אומייגאד, את חייבת להוריד את זה, זה נראה פשוט רע. אז מפה לשם אמרתי, לא, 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 מיכל, את לא נשארת ככה. אז בום, טרח, הורדתי את האודם, מרחתי אודם חדש, אמרתי, אוקיי, זה נראה טוב. ואז המשכתי להתאפר, מפה לשם, לא אהבתי את זה, אמרתי, מיכל, את יודעת מה? את הולכת להוריד את זה, ואת לא הולכת לבוא עם איפור, ככה, אתם יודעים, טבעי, אול נטורל. אז כן, הלכתי לחגיגות יום העצמאות, בלי איפור, ככה, איך אומרים, את הכי יפה כשנוח לך. אז מרחתי קרם, ויאללה בבאלה, איזה מושמוש, אני אהבתי. וכמובן משקפיים, אחרת אני לא אראה כלום. אז אחרי זה פשוט בחרתי מה ללבוש, כי אני לא אלך עם הפיג'אמה שלי. אז זהו, תראו איך אני עושה כזה, אתם יודעים, טרנזישן בשלוש, שתיים, אחת, בום! וואו, אומייגאד, איזה מטורף. אז זה הלוק שלבשתי לחגיגות, הוספתי גם קשת כזה, אתם יודעים, שיהיה קצת יותר חגיגי. כמובן בוסם עם השימי המפורסם שלי, שימי, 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 ויוצאת לדרך, הנה אני באוטובוס לבד, בדדלך. אז סוף סוף הגעתי ליעד והספקתי גם לראות את הזיקוקים מרחוק, ונראה לי אני אפסיק לחפור ופשוט בואו נתחיל בוולוג. ערב יום העצמאות שמח! אני עם בר רוזנברג, אנחנו חוגגות ביחד, ויש כאן כל כך הרבה אנשים, מטורף! הרבה זמן לא ראיתי כל כך הרבה אנשים. כן! איזה כיף, הכל חוזר לחיים, תראו, וואו, כמה חיים. הכל עמוס, אני רוצה לקנות פיצה, יצא. כן, הכל זהו, כולם אוכלים, הכל תפוס, אבל בסדר, יש אחת את השנייה, וגם עכשיו אני עוד יותר מרגישה לא נעים להחזיק את המצלמה, כי כולם רואים שאני מחזיקה את המצלמה, והם כזה, למה היא מחזיקה מצלמה כזאת גדולה ביום העצמאות? תגידו היי לבלוג! חמודים, פגשתי כאן! אימא, אני מתנדבת! נהנים? מאוד! אני בהלם שהצלחתם לתפוס מקום, כי אנחנו ראינו שהכל מפוצל. חיפשנו שעה מקום. באמת? כן. אני ובר, כאילו, טוב, זהו, נלך. כאילו, אין מקום. אז מצאנו מקום אחרי מיליון שנה שחיפשנו. אנחנו עכשיו נאכל לנו ארוחת ערב, השעה כבר 10, אני על הספה, אני הכי אוהבת להיות על הספה. אנחנו חושבות מה להזמין, וברוש על הכיסא. תראי לו את הלק שלך. מה, ככה נחשוף אותו? כן. טוב, זה חשיפה בלעדית לכולם. יו, אומייגאד, יאללה, זה מהמם. אז תראו, יש לנו פה סוכר, מאוד סוכרי הסוכר, מלח מלחי, הוא ממש מלחי. את רואה את המלח? כן, וואו, אני רואה. איזה מלח? וואו, אני אראה לך את הפריט, את רואה? ממש יפה הדפריט. ואגב, לא הראיתי לך את המגן החדש שלי לטלפון. יואו, אני ממש רואה את המגן. נכון, הוא מהמם. אני בכלל לא כל הזמן רואה את הלק שלך. לא, פתאום. טוב, עכשיו אני אראה לכם את הלק שלי. תתכוננו לחשיפה בלעדית, מה שנקרא. מוכנים לזה? אומייגאד, תראו איזה יפה הלק שלי. אז אנחנו אוכלות עכשיו הולוגרמה, זה מאוד מאוד טעים. אני אראה לכם איך אוכלים את זה. מאוד טעים ההולוגרמה, וואו, מדהים, סתם לא. הזמנו פיצה אישית, משפחתית, אין לי מושג, אבל נאכל את זה ביחד. בר בחרה את התוספות זיתים, פטריות ובצל. אני
אני הזמנתי גם את השייק לוטוס הזה, אני מתה על לוטוס, תגידו לי אם גם אתם אוהבים. את לא אוהבת לוטוס? אני בהלם. אימאלה, אימאלה, זה הדבר הכי טוב ששתיתי בחיים שלי ואני לא מגזימה. זה שווה כל שקל. גן עדן בפה. מצלמת לסטורי. כמובן, לפני שאוכלים צריך לצלם לסטורי. לא צילמת לא אחת. זה ממש מצחיק אותי, שכאילו אנשים שהם במסעדה, אז היום הם קודם חייבים לצלם את זה לסטורי, ורק אז לאכול. כאילו כזה, לא, לא, אל תיגע. צריך לצלם לסטורי. גם אם הפיצה מתקררת, העיקר שצילמנו אותה. אומייגאד, כמו בסרטים. מוקבנג. אני אוכל את זה בעדינות כדי שלא ארס לי אותו. וואלה, לא התאפרתי. לא אכפת לי שהאודם שאין לי יארס. אז כדי שלא ארס האודם, אני אוכל את זה כמו גמל. וואו. אני עם אודם ככה אוכלת. סתם לא. The next day. טוב, אנחנו ביום שאחרי. היי. ניקיטה לא בא איתי האמת, כמו שראיתם. ניקיטה נשאר בבית עם אח שלו קיריל. האמת שהם תכננו לראות סרט. קיריל נרדם ואנחנו פשוט לא עשינו כלום. כן, אבל לא נורא. וגם כיף להיות בבית וכזה לנוח. תכלס, אני כמעט תכננתי להישאר בבית. אז איך עבר לכם יום העצמאות? מה עשיתם? נשארתם בבית? יצאתם החוצה? וואו, פגשתי מלא מכם והיה לי ממש כיף. הנה קיריל, תודה שאתם באים להגיד לי היי, ואני פשוט אוהבת את זה. כאילו, זה ממש כיף לפגוש אתכם, להצטלם איתכם, לדבר איתכם. נראה לי חזרתי באיזה 1:00 בלילה, 2:00, משהו כזה. אני ובר, אחרי שאכלנו, פשוט ישר אחרי זה הלכנו אליה הביתה, וכזה היינו על המחשב, וזה הראתה לי כל מיני דברים שהיא עורכת. לא יכולנו להיות בהופעה, כי היה חייב לקנות כרטיסים מראש. היה ממש הגבלה, בגלל כל הקורונה. חייב שיהיה לך גם תו ירוק, שזה כן יש לנו, אבל לא קנינו כרטיסים מראש, אז לא יכולנו ללכת לאף הופעה שהייתה בסביבה. לא נורא, עדיין נהננו. היום אנחנו הולכים להלאש. נכון. כמו כל הישראלים חוגגים את יום העצמאות. היום זה היום. בצהריים נצא לחברים של... כן. כן, כאילו בהתחלה זה החברים שלך, עכשיו הם גם חברים שלי. יפה, אני שמח שזה קרה. כן, טוב, זמן להחליף בגדים. ואנחנו מוכנים! זה ה-OOTD שלנו, ובואו נצא לדרך! טוב, הגענו, עכשיו אנחנו מארגנים הכל. יש כאן דגלי ישראל, איזה חמוד זה. מזל טוב למדינה, איזה קרינג'ית אני. וואי, 73 זה מלא. אני בהלם. המדינה לא כזה הרבה, אבל כן. המדינה כבר... כל הכבוד, עד 100 וסתם לא, אפילו יותר מ-120 שנה. שיהיה לנצח נצחים, אמן. שלום לך! בני, בוא, בוא. שנשק את המצלמה. מה אתה מראה לנו את התחת? זה לא יפה. בני, מה קורה? תן כיף. מה אתה הולך? חברים, האיחוד. אומייגאד, תראו מכאן. חיים שלי. תן לי נשיקה. תן נשיקה. אין, הוא לא אוהב אותי. יאללה, תמונה. צ'יז, תגיד צ'יז. צ'יז. בואי נראה. לא! לא! הוא גריל כבר חרש. הוא ברח לי. רוצה ללכת לגינה? בוא, בני. זהו חברים, בני נח, אין לו כוח לכלום. הוולוג של בני! תן לי שיקה למצלמה, לרקק אותה, תן איזה ליקוק. בני, בני, ילד רע, אני אוהבת אותו. כל כך נורא! איזה נשיקון! אני אראה לכם מה יש לאכול. אז יש נקנקיות, סלט, ואולי אני אוכל את בני? רעיון. כן, בני, אתה רוצה אני אוכל אותך? הוא כל הזמן בורח לי. אל תאכלו כלבים! אל תאכלו אותי! לא! תראו את מי מצאתי מתחבא לי! בני! תעופי מכאן! תגיד, התגעגעת אליי? מלא זמן לא נפגשנו.
לא, הוא התגעגע לאוכל, כמו שאתם רואים, כל הזמן אוכל, כל הזמן משתין. זה הדבר שהוא הכי אוהב לעשות בחיים. רוצה ללקק אותי? אני מרשה לך ללקק אותי. פתאום הוא לא רוצה. ככה מתעלם ממני. זה מה זה לא יפה, אני נעלבת. תראה, אני יושבת על האדמה בשבילך. מגיע לי ליקוק על זה, נכון? אני מלכלכת את הבגדים כדי שתלקק אותי. ואתה לא מתייחס. אני לא מבינה מה הוא מחפש. הוא ככה כבר שעה, מה הוא מחפש? מה, מצאת זהב? אני אעשה כאילו התעלפתי. יו, אני לא מאמינה שאני הולכת להרוס את השיער. השיער שלי הולך להיות בבוץ, יאללה. מקריבה את עצמי בשביל בני. בני! בני! מה? רציני? הוא פשוט הלך. אני בהלם. חתולה! יו, איזה חמודה! זהו, גם את בורחת ממני? אני לא מבינה, אף אחד לא אוהב אותי? השטג, התחלנו. אני אוכלת נקניקיה בלחמניה. מלקק אותי, סוף סוף. הוא לא רוצה, כאילו אני מגעילה או משהו, כאילו הפנים שלי הפעם לא טעימות. מה, אני מרה היום? אני כבר לא מתוקה? או, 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 ללקק, הנה. זהו, תחזיק את המצלמה, מעכשיו אתה עושה את כל הערוץ ולוגים. הוולוג הזה של בני. אבל אתה צריך לדבר, אתה לא יכול לשתוק כל הוולוג. כאילו, תגיד היי אנשים. פעם הוא היה משאיר לי פה רוק. כמו לא יודעת מה, כולי שערות מבני. קבלו, אתם רואים את ניקיטה ככה רגיל, עכשיו אני אשים לו פילטר. הופה, קבלו את הפילטר הזה. ניקיטה מהמם לך ככה. והנה ניקיטה אמיתי, בום. וואו, איך הוא אוהב שעושים לו מסאז'. גלגלון באוויר. תגיד לו לעשות פליקלק. יאללה בני, פליקלק. מנסה את מזלי שוב. בני, תלקק אותי. תלקק, תלקק, קדימה, קדימה, הוא מגד, הוא מלקק סוף סוף, יו, איזה כיף, איך כבר לא כיף, לא כיף. לא, זהו, זהו, זהו. הגזים, ליקק לי גם את המשקפיים. טוב, ניצחתי, הצלחתי להשיג את מבוקשי, תודה רבה לך, היית כלב טוב. בני, בני, כלב טוב. או, כבר, לא, זהו, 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 וואו, עכשיו הוא מגזים. לא, נסעתי לך פעם אחת. איך הוא אוהב. לא, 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 אני צריכה לשטוף פנים עכשיו. היא מלא. וואי, עכשיו כולי רוק. אכלת נהנית, כמו שאומרים בצבא? איזה חמודי. הם היום הולכים להתחתן, ניקיטה ובני. או, איזה מתוקים. יו, הוא מלקק אותך. למה אותך הוא מלקק בקלות ואותי לא? פה החיים שלי! לא ללקק אותי! לא! כל הזמן הולך לי! הוא שונא אותי. ביי בני, להתראות! תתגעגע אליי בני! לא, פיליפו, אני לא רוצה לדבר איתך! יאללה, אני מת כבר להיפטר ממך! העלבת אותי. חזרנו הביתה, היה ממש כיף. במיוחד עם בני, שכבר מתגעגעת אליו. ניקיטה הכין מרק ירקות שנראה מה זה טעים. ימי. איך אני אוהבת ריחות של מרקים. אני מריחה את זה ואני אומרת, איזה כיף שזה בא מהדירה שלי. כי הרבה פעמים אני מריחה מבחוץ ריחות של מאכלים. ואני כזה, אומייגאד, פליז שזה מהדירה שלי. ואז אני מגלה שזה בחוץ. תגידו לי אם גם לכם זה קורה, כי זה קורה לי מלא. ואני ישר כזה, בסה, זה לא ממני. בוא נראה מה ניקיטה עושה. וואי, איזה בלגן מטורף. אז ניקיטה עכשיו מסדר את כל הארון שלו, של החורף. אתה מחליף לארון קיץ, נכון? נכון. בטח יהיה ארון ריק, אין לי בגדי קיץ כמעט. יהיה ריק באופן כללי, כי בגדי קיץ תופסים פחות מקום מבגדי חורף. בהצלחה רבה לך. תודה. שים מוזיקה, שלא יהיה לך משעמם. אני שם סרטונים ביוטיוב. מושלם, כמו שאני אוהבת. פינת הדבר הטוב, הפעם של אלה גולדשמיט, והיא רשמה, התקבלתי לנבחרת ארצית בהתעמלות, כל הכבוד, מזל טוב. אז אנחנו מקווים שנהנתם מהוולוג, ואם כן, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, לתת לייק, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו מרק, סיימנו כבר הכל. שיהיה לכם יום נהנה. תגידו ברוסית שיהיה לכם יום נפלא. חרשוודניה. חרשוודניה. אמרתי את זה טוב? בערך. טוב, יאללה, ביי!